פעמים פתחנו, עשינו פתיחת ההיכל, אמר לי, הרב, אתה יכול לברך את רקס בן לינדה? אמרתי לו, את מי? אומר לי, את רקס בן לינדה. אמרתי לו, קראת לבן שלך רקס על שם הדינוזאור מפארק היורה? הוא אומר לי, לא הרב, זה הכלב שלי. אמרתי לו, אתה רוצה אני אעשה מי שברך אבותינו הקדושים יברך את רקס בן לינדה? הוא אומר לי, הרב, זה חמי, הוא התגלגל, הוא בא בגלגול, אני אומר לך, תברך אותו. עכשיו מלא, אתם יודעים מה זה פתיחת ההיכל של המרוקאים? היא רבע שעה, רבע שעה, רבע שעה, ז'קלין בת ג'ורג'ט, ג'ורג'ט בת ג'נט, ג'נט קוסמטיק. אתה לא גומר איתם, גמרת עם אנשים, הולך אל הגברים, ז'וז'ו בן ג'קלין, ז'וז'ו בן ג'נט, ז'וז'ו בן ג'ורג'ט, ג'ורג'ט בת איווט. לא גומר איתם. עכשיו אני אתחיל עם הבעלי חיים, איפה נגמור? אמר לי, לא הרב, בבקשה, עכשיו הכרתי את הבחור הזה, עכשיו תתחיל להתפלפל איתו, לא תגמור. אז אמרתי, טוב, מי שברך אבותינו, רקס בן לינדה, מה קראת לו לינדה? על שם מי? על שם השיר אצל זוהר, לינדה, לינדה, מה אתה עושה? פתאום הוא בא לי בסוף הבית כנסת, תברך את הטוקי של יגור. התחלתי לברך טוקים, כלבים, רק תעזבו אותי. סוף הדרשה, סוף התפילה, עלינו לשבח, גמרנו, בא אליי ההוא עם הרקס בן לינדה, אומר לי, הרב, תגיד לי, יש מצב, אני אביא קצת אדמה, שהכל מזונות, מגע אש? אמרתי לו, בשביל מה? הוא אומר, שתעשו ברכות לרפואת? אמרתי לו, תגיד לי, אולי אתה רוצה את השיעור שלי, אני אעשה גם לרפואת הכלב? אומר לי, אולי רבנו? אמרתי לו, מה, אתה מטורף? הוא אומר, הרב, תגזור, תגזור, שחיו יחיה ולא ימות. אמרתי לו, אל תדאג, חיו יחיה, יקום ממיטת מלונתו, אל תדאג. למחרת הוא בא אליי, אומר לי, הרב, הוא נפטר. אמרתי לו, טוב. מה נעשה? על זה נאמר, כל קל ביג'יומו. מה אתה רוצה? רק חסר לנו עכשיו קדיש והשקבה על הכלב שלו. נו, האם מותר לעשות קעקועים על כלבים? לעיקר ההלכה, בא אליי איזה בחור אחד בשיעור שהייתי בתל אביב, אומר לי, הרב, יש לו חנות לקעקועים, והוא מתחזק, והוא לא רוצה לעשות קעקועים יותר על יהודים. האם מותר לו לעשות קעקועים על גויים? או על כלבים, כמו שהזכרנו מקודם, האם מותר ליהודי לעשות קעקוע על גוי? מותר או אסור? אז בשו"ת מועדה ביהודה, תניאן האבן העזר סימן קוף למדי, הוא כותב שאפשר ליהודי לעשות קעקוע על גוי, הוא לא עובר על איסור, ולומדים את זה מהשולחן ערוך קוף פה א' לעניין, ביורה דעה לעניין, לא תקיפו פאת ראשיכם. וזה עוד צרה צרורה שהספרים לא יודעים הלכות, ומקיפים פאת הראש, ולפעמים הוא זז, אז זה כבר לאו שיש בו מעשה, גם הוא חייב, לא רק הספר חייב, זה בדיוק כמו עם קעקוע, והוא עושה לך פה על אפס, כי הוא רוצה שיראה לו פה שהוא יהיה יפה, אז הוא עושה לו על אפס, הרי זה עובר לאו דאורייתא, וזה חמש מלכויות, זה לא תקיפו פאת ראשיכם, אז זה חמור ביותר. מה יהיה הדין אם אני ספר יהודי והגוי רוצה שאני אעשה לו את זה? יהיה מותר לי? יהיה מותר. יהיה מותר, אבל יהודי יהיה אסור. הבעיה בארצות הברית, אתה לא יודע מי יהודי מגוי, כי